למה לא? זה מעניין. הסיבה המרכזית שלי זה שאנשים באים המון המון. כל אנחנו מוצאים, גם אם גדלים לו הרבה ספר, עולם, וגם בום הרבה ספר. יש מצב אחר אפשר לדבר באנגלית? Sorry. So I'm an engineer. I think that cooperation is more important. But I think we shouldn't put another person in the house place. We can guarantee that the person we are creating is happy. Very likely that the person will go through a lot of suffering or kind of harm to the world, violence. So it's unfair. Right? And also, not only that the person is really likely to be harmed and maybe be a victim, maybe be a victim. Sure, that every person we are creating, how the world is structured, will be a victimizing of a lot of other people. So, bottom line is I don't want to create more people. I think we should try to fix all the problems that we have caused for the sake of all the people who are already here. For babies who have like 80 years to live and just close the deal. שלכם, לא של מישהו אחר. אין לך שום זכות לזרוק מישהו אחר שיסבול. היית כופה מישהו אחר לסבול? זה הנקודה שלי, לא החיים שלכם. תקשיבו, זה לא קצת התאבדות. אני בעד שתמשיכו לחיות את החיים שלכם. אני לא רוצה שתכפו על אחרים לסבול. שזה יהיה הגיוני להגיד שקיבלת את החיים במתנה, צריך לראות כמה דברים. אחד, שהיית קיים לפני שהיית קיים. למה? איך אתה יכול לקבל משהו לפני שהיית? כי אין אותך. אתה לא יכול לתת מתנה למישהו שלא קיים. זה א', ב', אתה צריך להחזיר. איך אתה מחזיר את החיים? להחזיר? איך? אתה לא מחזיר את החיים? אלא הוא כזה מנומס, אתה לא יכול להחזיר את החיים. אבל תגיד לי, אין אי קיום רטרואקטיבי. ברגע שאתה קיים, אתה קיים, זה one way. when we are literally creating people, so it's impossible for them to do something good in order to benefit the good life that they have, or do something really bad for the creators in order to do something in order to have a really bad life. אין לנו שום סיבה, זה רק בשבילנו. זה כי אנחנו רוצים. לא, באמת, אני הולך איתך. תראה במדים, והילד שלך יהיה... אבל יכולים לקרות לדברים רעים שהם לא בכלל. זה לא יכול לשתות. מה עכשיו, כל הילדים שהם גדלים בעולם, ההורים שלהם לא עברו להם אהבה. חלק ההורים שלהם בטח עברו להם אהבה. זה לא עבד. מצוין, בדיוק, זו הסיבה לא ליצור עוד אנשים. אי אפשר להימנע מספר. Once people are already here and they are miserable, and other animals are already here and they are miserable, and some of them are miserable, we should do whatever we can to make the world a better place for them. But why do we have to make more people, additional people, in order for them, and then try to solve the problems for them? אף אחד לא יתפקד כל הדברים הסעדיים שבני אדם עושים. למשל, כל בעלי החיים של בני אדם, אני כבר יענה על זה אנחנו רוצים 150 מיליארד בעלי חיים בשנה. זה לא יקרה יותר, לא יהיו מלחמות, לא יהיה מיזוגניה, לא יהיה כל הדברים, רק כבר אומר, לא יהיו כל הדברים האלה, אם לא יהיו יותר בני אדם, ואנחנו לא נחסר את כל הדברים הטובים של בני אדם. הסיבה שאני כאן, כמו שאמרתי להם, אני כבר כאן, אני כבר מצאתי, ההורים שלי החליטו בשבילי שאני אהיה קיים, אני לא בחרתי, לא הייתי בחוזה, רגע, לא, אני עונה לך. אני עכשיו מנסה לעשות טוב, כי יש המון סבל בעולם. רגע, שנייה, סבבה? שאלה שלה, אחר כך אני אקשיב לכם רוב קשב. אני כבר פה, שוב, אני בריא ונפשית, אני בריא פיזי, יש לי אפשרות לעשות לעולם יותר טוב, זה מה שאני צריך לעשות. בכל מיני דרכים, זו אחת מהן. Why do you have to create a biological child in order for you to love and give? You can love, you can do, no, but you can do great things. You can be a loving person to people who are already here. Why do you have to create a new person? Why does your love subject have to look like you physically, biologically? You can love, you can adopt, it's a win-win. You don't put someone else in harm's place. And you are giving someone a love and happiness. ברור שלא, איזה סיבה? כי אני כבר קיים והעולם ברוח. אבל אם לא הייתי קיים, ההורים שלא היו עוצרים אותי, לא הייתי חסר שום דבר. אתה כועס עליהם? לא, ממש לא. רק ההורים שלי נהדרים, אני בקשר מצוין איתם עד היום. לא קשור להורים שלך, אבל אולי אתה כועס עליהם. למה הבאתם אותי? זה היה אנוכי מצלכם. לא. זה היה אנוכי מצלכם, אבל לא כועס עליהם. יש הבדל, ואני אסביר ממש בקצרה. אני ממש לא יכול להאשים אותם, הם חיים בעולם נורא קונסומיסטי, שכולם מתרבים.
הם לא יוצא דופן, הם עשו מה שכולם עושים. When you are creating children, you are lessening your ability to give to society because you have to devote most of your resources to your children who are dependent on you instead of making the world a better place. So there is an inner contradiction. You are using your precious resources instead of helping those who are already here, you are creating new people, new need machines that you have to provide for them. It doesn't make any sense. Use your resources to make the world a better place. It doesn't make any sense. You can be a better person if you don't have children because your children depend on you and you don't have enough resources and time to invent in other surfaces of life, in other needy people. אנטי-נטליזם, זה לא צ'יילד פרי, זה אנשים שלא רוצים ילדים, אנטי-נטליזם זה אנשים שלא צריך להביא ילדים, זה שונה, אבל ברור שיש זיקה. ואני כן חושב שצ'יילד פרי צריך להיות, לתפוס עמדה מאוד מאוד פוליטית ומוסרית וחברתית, במובן הזה שצריך לאפשר לאנשים שלא רוצים ילדים, לא שחושבים שלא צריך להביא ילדים כמוני, אלא שלא רוצים ילדים, לא להביא ילדים, ולהפסיק ללחוץ עליהם להביא ילדים. אז יש זיקה. אם לא יהיה יותר בני אדם, לא יהיה גם בני אדם שיחזרו את כל הדברים הטובים שבני אדם עושים, ואנחנו לא נסבול מכל הדברים הרעים שבני אדם עושים, ולכן הכחדה של המין אנושי זה לא דבר. אמרת לי באמת, אין באמת דבר. אין מה לעשות, מה זה דברים רעים? תסביר את אלון קסטיאל. רגע, גם השביל... אבל אין לו מפלצת, ההורים שלו לא רצו שהוא יהיה מפלצת, יצא להם מפלצת, מי זה ענף סדרתי, אבא שלנו בברים, שם בגוס, שם אונס ואונס אותו כל הלילה. זה רוע. עכשיו, ההורים שלו לא רצו שהוא יהיה רע, הם לא אמרו, בוא נעשה ילד גדול מענף סדרתי. לא, הם אמרו בוא נגדל אותו לאהבה וילד מקסים והכל, ואתה חתיכת פאקינג מפלצת. כי אתה לא יכול לשלוח בזה. אתה דורך על גופות של 6 מיליון אנשים ואתה אומר אני צמחתי מזה, אבל הם לא. כולנו צמחנו. אתה מסתכל רק על עצמך, זה ממש מורכב, זה ממש מורכב. זה בנקודת מבט שהם לא חשבו. שוב, אסון קרה, תנסו לצמוח ממנו. להגיד שזה טוב שקרה אסון, כי יכולתם לצמוח ממנו, זה סיפור אחר. זה whole different ball game. עוד פעם, אני אחזור על זה, זה חשוב. זה שקרה לכם אסון, או קרה לכם אסון, זה משפיע עליכם, אתם מנסים לצמוח ממנו, נהדר, אני מעודד אתכם להמשיך לעשות את זה, זה מאוד מאוד חשוב. אחרת אנחנו נשכב ונסבול, ואנחנו לא נשכב עליהם יותר טוב. להגיד שזה טוב שיקרו אסונות, כי אז נוכל לצמוח מהם, פסיכי. זה ליגה אחרת. אתם מבינים את ההבדל? הם משחקות בעלי חיים משתים מטורפים ושמים את זה בחוץ, הם הבעיה. כי הם גורמים לאנשים לראות את כל הסבל שנגרם לבעלי חיים. הוא קיים עובדתית בשביל 150 מיליארד בשנה, אבל הבעיה זה הפעילים שאומרים לאנשים וואלה, יש מלא סבל בעולם. הרבה אנשים עובדים, רואים בטלוויזיות, רואים את כל הסבל שנגרם לבעלי חיים. 150 מיליארד בעלי חיים בשנה. ואז אנשים אומרים, וואו, זה ממש ממש נורא וגרמנו סבל, אתה צודק. גאוני. הבנת מה אני אומר? מי שחושף את העוולות הוא לא הבעיה. הסבל לשם. לא, אבל מי שמתמקד בסבל... אני לא מתמקד בסבל. אני לא אמרתי לרגע שהחיים רק רעים, שהכל... שלא עשה דברים טובים, ושאין שום דבר טוב בחיים. אני לא אומלל בעצמי, אני אפילו לא פסימיסטי יותר ממה שנקרא, כלומר שאני חושב שיש יותר סדר רע טוב. אני לא. כן? אני אופטימיסט, אחרת לא הייתי אופטימיסט. לא הייתי רוצה לדבר עם אנשים, אני לא יכול לתת לדבר עם אנשים אם אני פסימיסט. Most of the animals are born in the ocean, they are created in the ocean, and they hatch from their eggs, and they live for a couple of hours, and then they are devoured alive. These are the lives of most of the creatures in the world, like the 99% of the creatures in the world. So this is nature for you. Nature is for these creatures, life is hatching, suffering, pain, suffering, death. That's it. That's life. 2 hours of pain, of being very, very frightened, and then pain, and then death. Okay. So I don't think we should follow nature as an ethical model, because this is nature. This is the true face of nature. למה לא להפעיל שחיות? יכול בעצם להעביר לו את זה... כי רעיונות טובים עוברים ממנו, לא בגנים. אני עושה את זה. אני אקטיביסט בתחומים הסביבתיים ו-animal rights environmentalism מעל 20 שנה. מנסה להפיץ דברים נכונים וטובים בעיניי. זה הדרך. אבל אתה יש לך להגיד משהו שכל יש להם ילדים. שום דבר. זהו, זה נעשה. אני לא כועס עליהם, אני לא מאשים אותם, זה מגוחך. הילד כבר פה, תהיו ההורים הכי טובים שאתם יכולים כדי שהילד יהיה מאושר. ברור. אין שאלה. זה לא hate club. אבל זה גם לא מסלול הורים שהילד מאושר. נכון. אבל למה לבסוף מלכתחילה את הילד? תהיה מחנך טוב, תהיה מורה. תהיה מחנך טוב של ילדים בכלל. או ששוב, תאמץ. אתה, you're not putting someone in a harm's place, which is the fundamentally wrong thing,
אבל אתה גרמת למישהו עכשיו, אתה לא מדרגה לאושר. If you are honest, if you are genuinely think you should work to make the world a better place, be kind to people and be a loving people, why are you not vegan? I know you're not. Because most religious people are not vegan, which is shameful. That's shameful. Religious people have to be vegan. You heard of Griff Cook? Yes, no, he's a vegetarian. He's not vegan, he's a vegetarian. And why don't you follow Rav Kook? So you are vegan. I knew you're not vegan. You have to be vegan. שתדע שאנחנו סתם נולדנו פה ואין איזה משהו גדול ולא נוצרנו למשהו, אבל מפה ועד להגיד כאילו שאף אחד לא יביא יותר ילדים כי רע בעולם, תתקן את הטוב, למה צריכים למנוע שיביאו אני בעד לתקן את הטוב. תלך תעבוד בחינוך, רגע, תלך הרבה אנשים. זה בדיוק מה שאני אומר. מעולה, אתה רימה לך, תעשה בדיוק מה שאני אומר לאנשים. אתם רוצים לחנך את הדור הבא לטוב, תהיו מורים, או תאמצו. למה אתם צריכים לייצר עוד מישהו? את לא יודעת איזה חיים יהיו לילד שתייצרי. אולי הילד שלך יהיה אולי. תהיי מורה, או שתאמצי ילד שלך פה. Let's start getting hot. Yeah.